תודה רבה, שלום לכולם, תודה שבאתם, תודה מיוחדת על זה שרובכם ככולכם הגעתם בזמן, זה היה לנו מאוד חשוב כדי שנספיק לשמוע את ההרצאה המחכימה של שמואל אבנרי, שבאמת נאות לשאת דברים בפנינו, למרות שכבר יש לו חתונה אחרת לרקוד עליה הערב. אז תודה, תודה שבאתם, תודה שאתם מתנדבים בפרויקט בן יהודה ושותפים לעשייה שלנו. אני רוצה להגיד כמה דברים שחלקכם אולי כבר יודע, חלקכם אולי כבר שמע, אבל אני מנסה לחדש, גם לטובת מי ששמע אותי כבר מדבר. וגם אני אתחיל עם ביאליק, שאיתו גם התחלתי כאמור את הפרויקט בהקלדת שירי ביאליק. אז אני אצטט כמה דברים של ביאליק בקצרה. ההרצאה שלי נקראת על כינוס הרוח בעידן האינטרנט. בכך שאנחנו חיים בעידן האינטרנט, אני מקווה שכבר הבחנתם בעצמכם, אז נותר לי רק להסביר מה הכוונה בכינוס הרוח. אני נתלה כאן בביאליק, אילן גבוה, שכמו ששמענו, מעבר להיותו משורר וסופר ומסאי, רתם את כישרונו ואת מרצו לעיסוק אחר שהוא עצמו כינה כינוס הרוח. זה מונח של ביאליק, ובהרצאה שהוא נשא לפני כמעט 90 שנה ושמה על כינוס הרוח, הוא אומר כך: באחרונה התחילו אמנם אצלנו לקבץ את הנידחים האלה והרבו עשות ספרים על כל העצמות היבשות הפזורות בשם חוכמת ישראל. אבל אני הגעתי לידי הדרישה לכינוס הרוח מתוך ההכרה המלאה שלא על ידי סרסרות, לא על ידי ספרים כתובים על אודות היצירות האלה, נוכל לכנס ולהחיות את רוחנו, אלא על ידי גופי היצירות עצמן. לא על ידי הסברות וטילי טילים של פרשנות, אלא על ידי כינוסן וסידורן של עצם היצירות, על ידי זה שהאומה תכיר ותדע אותן פנים אל פנים. הוא ממשיך ואומר: מתוך הכרה זו הכרזתי על הרעיון שהגיע שעתה של האומה לשוב אל אותם הדרכים והשבילים שבהם נדדה בכל ימי קיומה, ולאסוף את כל הזרעים שפזרה בהם בעבר, בכדי שנציל מהם די מזון רוחני לפרנס את עצמנו בהווה ובעתיד. אם זה נשמע לכם מוכר, אני מזכיר, זה נאמר לפני 87 שנה. הוא אומר: אי אפשר לנו להיות ניזונים רק מיצירות הדור האחרון. ספרותנו של עכשיו היא ענייה מבפנים, משום שלא הכתה שורשים עמוקים בקרקע האומה. תמיד הייתה בה הפסקה ביצירתנו, תמיד כאילו נחתכה באמצע. כל ארץ נדודים חדשה השכיחה את התרבויות של הארצות הקודמות, כל מעבר גרם לקליטה שטחית, להסתגלות בבחינת מה, אבל לא לקליטה עמוקה, שורשית, שדורות מספר אינם מספיקים לה. לפיכך נראות כל יצירות הדורות שלנו כמוכות חיוורון, כסובלות ממיעוט דם. אם רוצים אנו שלא תחשל לגמרי הספרות, עלינו לכנסה ולאחד בה את גידול כל הדורות, לעקלה עיכול חדש ולעשותה חטיבה אחת. אם הדורות אינם מובלעים בה, נרתיק בתוך נרתיק, כלי בתוך כלי, אלא עומדים בזה מאחורי זה, בלי בריח תיכון שיאחדם, אין לה כל קיום וכל תקומה. זה הביאני לידי הדרישה שנבדוק בכל החורים והסדקים, בכל מקום שנחרש שם קבר לאיזו יצירה של נשמת אומתנו, ולהעלות מתהום הנשייה את הפנינים שעבדו לנו בים הגדול, ים היצירה שלנו. הוא חותם ואומר: פרוצס זה נעשה גם אצל כל העמים, ואצלנו הרי הוא הכרח טבעי. כך אמר ביאליק בשעתו, ובאמת טרח הרבה, כמו ששמענו, בכינוס אוצרות הרוח העבריים, במיוחד השירה העברית בספרד של ימי הביניים, ובזכות ביאליק ורבניצקי וברודי ושוקן וזמורה ואחרים, מוכרת לנו היום השירה העשירה הזו.
עכשיו, בזמנו, הבעיה הייתה השגת עותקים מודפסים או כתבי יד של היצירות עצמן, ואז עריכתן לכדי מהדורות מסודרות ותיארוך והשוואת גרסאות מקבילות וחילופי נוסח וכו'. ביאליק עסק לא רק בצד הספרותי-מחקרי של ההדרה הזו, אלא גם בצד הלוגיסטי-עסקני של המלאכה הזו, שהוא כמובן לא פחות חשוב והוא הכרחי לגמרי, בגיוס תרומות מקהילות יהודיות, ושמענו על זה עכשיו מידידי שמואל, וגם בניהול מסע ומתן עם מולים ועם בתי דפוס וכו', שידפיסו את הפירות של העבודה הזו. אם כן, ביאליק עמל על הצלת נכסי התרבות העברית בשעתו, והנה 85 שנה לאחר מכן, ומן העבר השני של רעיון התחייה הלאומית שביאליק דיבר עליו, והנס המזהיר של החייאת השפה העברית, עדיין שרויים רוב נכסי התרבות העברית במצוקה, והדברים ידועים, כללי יצא וביקוש, בלאי של ספרים ישנים, ספריות נפטרות מעודפים כדי לפנות מקום לספרים חדשים, הגישה לספרים עולה כסף וזמן וכו' וכו'. וחלקכם, מי ששמע אותי אי פעם מדבר על הפרויקט, שמע אותי מרחיב על הצורך בפרויקט בן יהודה. אם כן, אני רוצה להציע עכשיו, כן, אני מתנצל על התקלות, הם הראו במעבר מלינוקס לווינדוס, אני רוצה להציע פרספקטיבה של עבר, הווה ועתיד בפרויקט בן יהודה. כמו ששמענו, הוא התחיל ב-1999, כשעלה בדעתי שצריך שביאליק יהיה נגיש ברשת. התיישבתי עם העותק האדום של דביר מהתיכון, מהחטיבה, והתחלתי להקליד אל הציפור, וזה לקח הרבה זמן, אבל השלמתי את זה, ואז גיליתי שבעצם אסור לפרסם את ביאליק בשנת 99, כי עוד לא פגו זכויות היוצרים. נושא שהיום אני מבין בו הרבה הרבה יותר מדי, אבל בזמנו לא הבנתי בו יותר מאדם ממוצע. אם כן, כשגיליתי שאסור לעשות את זה, מיד עברתי ליוצרת שכן התאפשר לעשות, והיוצרת הראשונה שהייתה בפרויקט היא רחל המשוררת, שנפטרה בשנת 31, כך שבשלהי שנת 2001 יכולנו לפרסם את כתביה. אם כן, בעבר הפרויקט נוהל ידנית לגמרי. אני, כמו שנאמר, התחלתי לקבל מתנדבים שנענו לקריאה הפשוטה שכתבתי בתחתית האתר, ואמרתי, אם אתם גם רוצים להקליד יצירות, בואו תכתבו לי ונתאם, נחלק את העבודה. לאט לאט הסתברו עוד ועוד מתנדבים, וכדי לדעת מי עובד על מה, פתחתי לי איזה מין גיליון אלקטרוני קטן, ואמרתי, טוב, אז משה עובד על זה, ואיציק עובד על זה, וברכה עובדת על זה, וכך זה התנהל במשך שנים. ועוד נקודה חשובה לעניין העבר, הוא שפרויקט בן יהודה בעבר, בשנת 99, היה משאב בודד בפני עצמו. זאת אומרת, היה פרויקט בן יהודה, הוא הנגיש טקסטים מסוימים, וזהו. וזה עמד בפני עצמו, לא הייתה לו אינטגרציה עם משאבים אחרים. צריך לזכור שבשנת 99, קשה לזכור אגב, אני זוכר אותה די טוב ובכל זאת קשה להאמין, שבשנת 99, לא, פני הרשת העברית היו אחרים מאוד. אתר ויינט, למשל, לא היה קיים. זוכרים? זוכרים שהיה פעם עולם בלי ויינט? כן, היה. לא היה דבר כזה. וויקיפדיה, עוד אתר הכרחי לחיי רובנו, לא היה קיים. הומצא ב-2001, ודאי שלא היה קיים בעברית, הגרסה העברית התחילה רק בסוף 2003. אם כן, הפרויקט עצמו נולד בסביבה דלה יותר ברשת העברית. מה שהיה מבחינת החומרה, היו מחשבים, היו מדפסות, אנשים הדפיסו הרבה פעמים חומר מתוך פרויקט בן יהודה כדי לקרוא, או לקחת איתם להרצאה או לשיעור. וככלל, הרעיון של לקרוא טקסט, ובוודאי לקרוא ספרות, ובוודאי לקרוא ספרות ארוכה, שלא בנייר, עדיין היה זר לרובנו. וכל זה צבע, אני חושב, במידה רבה את
את העבודה על הפרויקט בשנים ההן. בשנת 2004, זה גם כן כבר עבר די רחוק, הקמנו עמותה שתוכל לשמש איזשהו גב לפרויקט ולעזור בגיוס תרומות או בחתימה על חוזים, והיא נקראת העמותה למחשוב ספרות עברית. בניגוד לרוב העמותות ששומעים עליהן בחדשות, אין לנו משרדים, אין לנו מקבלי מזכורות, ואף אחד עדיין לא נכנס לכלא. והנה, למי שמתקשה לזכור, כך נראה פרויקט בן יהודה כשרק עלה לרשת. אנחנו לומדים מכאן שני דברים. כמו שאתם רואים, כמו שאולי, כן. יש לנו כאן כתבי רחל, זה מה שיש בפרויקט בן יהודה. שימו לב, זה לא הדף של רחל, זה דף הבית של פרויקט בן יהודה, זה כל מה שהיה. ואנחנו לומדים מכך בעיקר שהקונספט העיצובי של פרויקט בן יהודה דווקא לא השתנה הרבה מאז 2001, וזו אשמתי, אבל כן, כך זה נראה אי אז בימים. ובכן, איפה אנחנו היום? היום אני רוצה להתחיל, בהיות שאנחנו עכשיו בערב הוקרה למתנדבי פרויקט בן יהודה, אני רוצה לבשר לכם את החדשות המרעישות שפרויקט בן יהודה הוא הצלחה, והוא הצלחה שלכם. הצלחה שלנו, של המתנדבים. ראשית, אנחנו משיגים את המטרות שלשמן אנחנו פועלים. המטרות של שימור גוף יצירה עברית, הנגשה שלו לציבור, וחשיפה של מה שכבר יש ונגיש, כך שימצא קהלים נוספים. יש לנו נוכחות חזקה מאוד במרחב האינטרנט העברי. איך אני מודד נוכחות חזקה? כשמחפשים את אחד העם, כשכותבים בגוגל אל הציפור או מדינת היהודים, מוצאים את הטקסטים בפרויקט בן יהודה. אם לא בתוצאה הראשונה, אז בתוצאה השלישית, בכל אופן בדף הראשון, ואם כותבים ביאליק במנוע חיפוש, התוצאה הראשונה היא בדרך כלל ויקיפדיה, וזה טוב וטוב שכך, כי בדרך כלל מי שכותב ביאליק במנוע חיפוש רוצה אינפורמציה על ביאליק ולאו דווקא מחפש טקסט של ביאליק, אבל אם ילך המחפש את ביאליק לויקיפדיה ויקרא על המשורר, ולא רק על ביאליק אלא גם על משוררים מן השורה השנייה והשלישית, בתחתית הערך בויקיפדיה, אם שמתם לב, בויקיפדיה יש תמיד כישורים ומקורות נוספים בתחתית הערך, אם אנחנו הספקנו כבר להנגיש את כתבי אותו יוצר, ויקיפדיה תפנה לכתבים בפרויקט בן יהודה. מה שמביא אלינו, ואנחנו יכולים למדוד את זה, אכן מגיעים הרבה מאוד אנשים לכתבי יוצר מסוים מתוך הערך על אותו יוצר בויקיפדיה. וזוהי נוכחות חזקה במרחב האינטרנט העברי. אם אתם לא מאמינים לי, תשאלו מומחי שיווק באינטרנט, טיפוסים מפוקפקים בעיניי, אבל הם כותבים לי מדי פעם ואומרים, אתה יודע שיש לך נכס ביד? האתר שווה כסף. אולי אתה רוצה שאני אעשה לך אינטרנט, כמו שהם אוהבים להגיד, אני אסדר לך פרסומות וזה, ואתה עשוי להרוויח עד 200 שקלים בחודש. או, לא, האמת שהסכומים כבר עלו, 200 שקלים בחודש, כן, היה מזמן. אבל מדי פעם מנסים לעניין אותנו במה שקוראים בלועזית to monetize, כן, להפוך את האתר למניב, ואנחנו מסבירים בנימוס שזה לא מה שאנחנו עושים ולא רוצים לעשות. אבל גם זה בעיניי סמן לנוכחות החזקה. אותם מנתחי וסופרי סנטים וקליקים ואייבולס, כמו שאומרים באנגלית, הגיעו למסקנה שפרויקט בן יהודה הוא דבר שמושך הרבה קהל ושווה הרבה כסף. אפרופו פרסום, אנחנו מודדים את ההצלחה שלנו גם בזה שאנחנו ממשיכים למשוך מתנדבים חדשים, מדי שבוע לפחות מתנדב חדש אחד פונה אלינו, וזאת ללא פרסום בכלל. אין שום מקום ברשת שככה אתה עלול פתאום להתקל בידיעה, פרויקט בן יהודה מחפש מתנדבים. כל המתנדבים מגיעים ישירות דרך האתר, כי נתקלו בו וראו שזו עבודת מתנדבים וזה הניע אותם להתנדב,
או כי נחשפו לפרויקט באיזשהו סיקור של הפרויקט, בכתבה בעיתון, בראיון רדיו. אני יודע שיושבים כאן בחדר ממש אנשים ששמעו אותי מדבר או קראו ראיון איתי או משהו כזה, והודות לכך הצטרפו ומתנדבים ממנו עד היום. אז בעיניי גם זה מדד להצלחה. כמובן שהיום הפרויקט יותר ויותר מוכר, יותר ויותר מוערך בחוגים שונים, לא רק חוגי חובבנים ומתנדבים כמונו, אלא גם באקדמיה, מקצים קריאה מתוך הפרויקט דרך קבע בסילבוס של קורסים באוניברסיטה, בדרך כלל המרצה יפנה לטקסטים בפרויקט בן יהודה. שמעתי כבר על סטודנטים ששואלים באותה דריכות שפעם היו שואלים, יש עותק בסורסקי? זה סלנג של אוניברסיטת תל אביב, זו הספרייה המרכזית פה, כן? הסטודנט שואל בלחץ, יש עותק בספרייה? אז היום כבר שואלים, זה יש בפרויקט בן יהודה? יש כבר עותק דיגיטלי? כי אחרת שוד ושבר יצטרך ללכת לסורסקי, כן? שוו בנפשכם את חוסר הנוחות לצעוד לספרייה. וגם גופי חינוך ותרבות התחילו לשים לב ולהכיר בנו ולהעניק לנו פרסים וכיבודים, וזה מאוד נחמד. עוד מדד להצלחה שהוא נראה אולי ככה סתמי יותר, אבל לי הוא מאוד חשוב, הפרויקט מעורר אהדה כללית והשראה. אנשים מגיבים בחום ובשמחה ובסימפתיה לפרויקט. לי זה חשוב, כי בעיניי פרויקט בן יהודה הוא פרויקט עממי, הוא פרויקט שלי ושלכם, לא של מומחים ולא של פרופסורים ולא של משרד התרבות, ולכן לי חשוב שאנשים מגיבים אליו באהדה אינסטינקטיבית. ויש לנו גם כמה הישגים ייחודיים, דברים שאנחנו עושים ואף אחד אחר לא עשה, מתוכם אני אמנה רק את הליקוט והכינוס לראשונה של דברים שפורסמו בעבר, אך לא כונסו מעולם. יש סופרים בפרויקט בן יהודה שבנוסף לספרים שהם הוציאו בחייהם, פרסמו עשרות, מאות מאמרים בכתבי העת של התקופה, בעיתונות היומית, ושם זה נמצא בארכיוני העיתונים. במקרה הטוב הארכיונים האלה נמצאים באינטרנט, במקרה הרע גם זה לא, ואף אחד לא יכול למצוא כרך או דף באינטרנט או אוסף שירכז נניח את ביקורות הספרות של הסופר זה וזה, מפני שביקורות הספרות הללו התפרסמו שבוע אחרי שבוע באיזשהו עיתון. ואפילו הוצאנו לראשונה לאור יצירות מסוימות, מתוך עזבונות של יוצרים שלא ראו אור מעולם וראו אור בפרויקט בן יהודה. את כל זה עשינו עד הבר מצווה וידנו נטויה. כמה מספרים לסבר את אוזניכם. עוד מאפיין של ההווה בניגוד לעבר זה שהיום יש לנו ניהול ממוכן של המשימות והמתנדבים. רובכם מכירים את מערכת המשימות המהוללת שלנו, גם היא נהנית מהיעדר העיצוב המאפיין את פועלי. אבל במערכת הזו פועלים איתנו כ-150 מתנדבים קבועים, זאת אומרת אנשים שיש להם משימה ורק לפני שבוע, שבועיים, שלושה החזירו משימה, כלומר פעילים בקצב מהיר יחסית, ויש לנו 250 משימות. שוב, מי שמתנדב במערכת מכיר מה זה משימה, זה לאו דווקא יצירה בודדת, זה יכול להיות 10 מאמרים, זה יכול להיות 40 שירים בנתח כזה של קבצים סרוקים. אז יש לנו 250 משימות כאלה שהושלמו כבר במערכת המשימות ועלו למאגר, והן מתרגמות לכמה אלפי יצירות. כמובן כל אלפי היצירות הנוספות שיש לנו הועלו עוד לפני המערכת המשימות ממוכנת. מספר מדכא קצת יותר הוא המספר של 775 משימות שהושלמו וממתינות לעלייה למאגר. אלה משימות שאתם את שלכם כבר עשיתם, הקלדתם והגעתם, ועכשיו הן ממתינות. הן ממתינות בעיקר לי, הן ממתינות לפעמים, הן ממתינות לחלק אחר. אתם יודעים שאנחנו מחלקים את המשימות לקבוצות לפעמים, ואנחנו מעלים לאתר רק יצירות שלמות, כן? כך שלא נעלה, לא יודע, את פרקים א' עד ג' של איזה רומן ונשאיר את מי שירצה לקרוא אותו ככה באוויר, אז אנחנו מעלים רק יצירות שלמות. אז לפעמים זה מחכה למשימה נוספת שנעשתה במקביל, רוב הזמן אני לא יכול להאשים את זה, אני יכול להאשים רק את עצמי, זה מחכה לזה שאני אערוך ואכין טכנית את הקובץ לעלייה לאתר, ואנחנו עובדים על
פתיחת צוואר הבקבוק הזה, כך שזה לא יעכב יותר את העלאת היצירות, כי בעצם פרויקט בן יהודה מבחינת כמות החומר שהפקנו כבר אמור להיות לפחות פי שניים מגודלו הנוכחי. כן? והדברים מתעכבים מעט. אם כן, מאות משימות פתוחות ומוקצות, ויש לנו עוד משימות בקנה, כלומר חומרים סרוקים שממתינים להקצאה. כמו שאמרתי, העריכה וההעלאה לאתר עדיין ידניות, ואנחנו משקיעים מאמצים ותוכנה כדי להפוך את זה לאוטומטי ולהסיר את צוואר הבקבוק הזה. רובכם שמעתם כבר שאני אומר שהמתנדבים שלנו מגיעים מכל שכבות הגיל והעיסוק, סמנכלי הייטק, סטודנטים, גמלאים וכו'. אני חושב שהגמלאים מיוצגים יפה בחדר כרגע, ולכן הבאתי לכם תמונה של מתנדב הסריקה הצעיר ביותר של פרויקט בן יהודה. קשה לכם אולי לראות את כותרת הספר, זה הספר במראות הקשת, קובץ מכתבי סוקולוב, והמתנדב שמו דניאל לוי, הוא הבן של הילה, כמו שאתם רואים הוא בדיוק סורק עמוד מתוך הספר. אם כן, עוד על דברים שאנחנו עושים ממש עכשיו. אז אמרתי שאנחנו מפתחים את מערכת ניהול המשימות כדי שתהיה ידידותית יותר, כדי שהיא תאפשר ניהול של צוותים ושל מקבצי משימות, כך שיהיה קל יותר באמת לדעת מה חסר עדיין לספר ארוך שחילקנו לכמה משימות, שנוכל לתעדף. מתי אנחנו מתעדפים? למשל, כשאנחנו רוצים להביא נתח שלם של יצירה לקראת חג קניין הציבור. מכירים את חג קניין הציבור? לא שמעתם על חג קניין הציבור? חג קניין הציבור מתרחש ב-1 בינואר מדי שנה. למה זה חג קניין הציבור? מפני שב-1 בינואר מדי שנה פוקעות זכויות יוצרים של מי שנפטר בין 69 ל-70 שנה קודם לכן. כלומר, כל מי שנפטר בשנה של 70 שנה לפני אותו ינואר. ולכן זה חג בשבילנו, כי ביום הזה, בבת אחת, כל כתביו של יוצר מסוים, של יוצרים רבים, הופכים כעניין הציבור, וכבר עשינו את זה כמה פעמים, שב-1 בינואר הנגשנו בבת אחת נתח שלם של יצירה שעליו עבדנו מבעוד מועד בשקט במערכת המשימות שלנו, והנה בבת אחת לציבור יש גישה לכל כתביו. אני יכול לגלות לכם סוד קטן, חלקכם הייתם מעורבים בזה כמובן, השכלנו להיערך מבעוד מועד ולהקליד את כתבי צ'רניחובסקי, שעדיין מוגן בזכויות יוצרים, אבל ב-1 בינואר 2014, שזה כבר נשמע הרבה פחות מדע בדיוני ממתי שהתחלתי להגיד את זה, ב-1 בינואר 2014 נגיש לציבור את כל כתבי ותרגומי צ'רניחובסקי, והם רבים, בבת אחת, ב-1 בינואר, פרי עבודתנו הממושכת. אם כן, סגור סוגריים. עוד דבר שאנחנו עושים היום, זוכרים שאמרתי שבעבר האתר היה מבודד, הוא עמד לעצמו, מה שאתה יכול לעשות איתו זה מה שיש. היום אפשר לעשות איתו קצת יותר. יש לנו מיזם יחד עם אחינו המתנדבים בוויקיפדיה, מי שלא ידע, גם וויקיפדיה היא מיזם התנדבותי, נכתבת כולה על ידי מתנדבים. אחינו המתנדבים בוויקיפדיה משתפים איתנו פעולה, ואגב חלקנו גם מתנדבים בפרויקט בן יהודה וגם בוויקיפדיה. משתפים פעולה עם פרויקט בן יהודה לקשר כמובן אל דפי היוצר ואל היצירות, אבל גם אפילו לכתוב ערכים במיוחד. אנחנו ביקשנו מהוויקיפדים לכתוב למשל ערכים על יוצרים שכבר ישנם בפרויקט ועדיין לא היה עליהם ערך בוויקיפדיה. וזה צורך אמיתי שאגב קוראים כותבים אלינו ואומרים, קראתי סיפור יפה של יהודה שטיינברג ואני לא יודע כלום עליו ואין עליו שום דבר באינטרנט, אין ערך, אין כלום. הם מתכוונים שהם לא מצאו בוויקיפדיה. זה לא נכון שאין ערך, אין כלום, אם מחפשים מוצאים, יש עוד אתרי יען באינטרנט, אבל ללמדנו כמה חשוב שכן יהיה ערך בוויקיפדיה, כי שם רוב האנשים מפסיקים לחפש. אם כן, נרתמו ויקיפדים וכתבו את הערך על יהודה שטיינברג ואחרים. כן, בזכות שני שעשתה את השידוכים, יש מתנדבי פרויקט בן יהודה שהפכו להיות
ויקיפדים, הפכו להיות כותבים בוויקיפדיה בזכות המעורבות בפרויקט, ואנחנו שמחים ומברכים על זה. אנחנו משתפים פעולה עם הספרייה הלאומית, שיש לה עכשיו מפעל סריקה עצום בגודלו, של כל מה שנכתב אי פעם באות עברית, כלומר בעברית וביידיש ובלדינו וכו'. ואנחנו עובדים עם הספרייה ליצור מצב שבו סריקות מתוך אותו מפעל סריקה יגיעו אלינו וישרתו את הפרויקט, כי כל הסריקות שאתם מקלידים מהן היום נסרקו ידנית על ידי מתנדבי הסריקה שלנו, בהם גם ידידינו בספרייה הלאומית בהתנדבות אישית. אבל אנחנו מדברים על איזשהו סידור אחר שבו הספרייה, כחלק מהעבודה שהיא עושה, תעביר אלינו את הסריקות, כמובן אלה שרלוונטיות ושלא מוגנות בזכויות יוצרים, כדי שנוכל לחסוך את החלק הזה לפחות בעבודה שלנו. מיזם נוסף וחשוב הוא קבלת רשות פרסום ליוצרים שעודם מוגנים בזכויות יוצרים. רוב רובו של החומר בפרויקט בן יהודה אינו מוגן בזכויות יוצרים, אפשר לעשות איתו מה שרוצים. יש לנו אגפים בפרויקט של כתבים של יוצרים שעדיין מוגנים בזכויות יוצרים, ואנחנו מביאים אותם ברשות בעלי הזכויות. זה תמיד תמיד כתוב, לא צריך לנחש, בדף היוצר, וגם בכל יצירה שמוגנת בזכויות יוצרים תמיד תראו למעלה כל הזכויות שמורות, מובא ברשות בעלי הזכויות או משהו כזה. זה אומר שכל הזכויות שמורות, בניגוד לכל שאר היצירות שאין בהן הודעה כזאת והן קניין הציבור. אם כן, אנחנו מתחילים אקטיבית לחפש בני משפחה או יורשים או מולים שרוצים לשתף פעולה ולהתיר לציבור להנגיש את היצירות הללו בפרויקט בן יהודה, ואנחנו זוכים להצלחה לא מועטה, בעיקר עם משפחות, יורשים של סופרים שכתביהם כבר אין להשיג בשום מקום, שנותנים לנו רשות להקליד, לסרוק ולהנגיש לציבור את הכתבים. ומעבר לאלה שאתם אולי כבר פגשתם בפרויקט, כמו אברהם לוינסון ואברהם רגלסון ואלף שין שטיין, בקרוב תראו גם את כתבי דוב סדן, שמשון מלצר, בנימין אליאב ואפילו דוד בן גוריון, שכתב המון, כמו שאתם יודעים, יגיעו בקרוב לפרויקט ברשות בעלי הזכויות. המאירי, נכון, אביגדור המאירי, ועוד ועוד. טוב, נדלג מעט, ואני רוצה להגיד כמה מילים שאולי לא עלו בדעתכם כמתנדבים, ועלו בדעתי כעורך שחושב ככה על הפרויקט, על התמונה הגדולה, אם לתרגם ביטוי. אני בעוונותיי למדתי ספרות כאן באוניברסיטת תל אביב, בחוג לתורת הספרות הכללית, עליו השלום, ושם למדתי בין היתר מה זה קנון ספרותי, איך הוא נוצר, שהוא לא בא מן השמיים, איך הוא חי ומת ומשתנה וכו' וכו'. וזה הביא אותי לחשוב, כשמרצה שלי שאלה אותי מה אני חושב על פרויקט בן יהודה והקנון, היות שהמרצה שאלה אותי אישית, ככה לא את הכיתה, נאלצתי להשקיע, לחשוב ולהציע איזה רעיון. ואמרתי שאני חושב שאנחנו משפיעים על הקנון בצורה מדאיגה. היא מדאיגה אותי כחובב ספרות עברית. כמו שרמזתי גם קודם, אנחנו במציאות דיגיטלית, אנשים מחפשים חומר דיגיטלית, ואנשים התרגלו, אנשים מפונקים. בצדק, כי הרוב זמין מהר ובחינם וכו'. נוצר מצב שבמידה רבה, הכל תלוי כמובן בנחישות, אבל במידה רבה מה שאינו זמין אינו קיים. כאילו אינו קיים. כן. ולזה יש השלכה, כן? אני אומר, הנקודה הראשונה, נגישות שווה השפעה. בעצם זה שאנחנו מנגישים חומרים מסוימים, ובמשתמע אנחנו לא מנגישים או עוד לא מנגישים חומרים אחרים, אנחנו משפיעים על אקדמאים, על חוקרים. אנחנו משפיעים על מה הם יחקרו. יש אקדמאים, אני לא אומר שכולם כמובן, אבל יש אקדמאים שיחליטו או יעדיפו לחקור יוצר א' ולא יוצר ב', כי כתבי יוצר א' באינטרנט וכתבי יוצר ב' עוד לא באינטרנט. ואגב, זה לא כי אין להם גישה לטקסט. יכול להיות שהם יושבים כאן בקמפוס ואין להם שום בעיה למצוא את הכרך המודפס.
אבל כרך מודפס עדיין אינו טקסט דיגיטלי. את הכרך המודפס אי אפשר לשאול שאלה כמו כמה פעמים משתמש הסופר הזה במילה סתיו? האם איפשהו בכל מאמריו הוא מזכיר את רבניצקי? שאלות טריוויאליות כשיש לך כתבים דיגיטליים, ושאלות קשות, אלא אם שיננת את כל כתבי היוצר, שאלות קשות אם אין לך כתבים כאלה דיגיטלית. אם כן, אנחנו משפיעים על אקדמיים בבחירת הנושאים, בסוגי המחקר שהם יכולים לעשות, ומי שהיה בחמישי בקמפוס שעשינו לא מזמן, שמע אולי את פרופסור נורית גוברין, מדברת על סוגי מחקר שלא מתאפשרים בעברית וכן אפשריים בלשונות הגויים, כי אין זמינות דיגיטלית של החומרים. נקודה נוספת, אנחנו שואפים לחסות הכל. שואלים אותי הרבה פעמים מה נכנס לפרויקט ומה לא. התשובה היא, הכל נכנס. כל הספרות העברית נכנסת, מעניינת אותנו. גם שירים גרועים, גם מכתבי השמצה של סופר א' על סופר ב', גם טקסטים לא פוליטיקלי קורקט, הכל אנחנו רוצים. רוצים את שונאי אנשים, רוצים את הקומוניסטים, רוצים את הפשיסטים, רוצים הכל. כי אנחנו רוצים להנגיש את פני הספרות העברית כפי שהם, כולל הפשיסטים, כולל שונאי אנשים, כי כך הם פני הספרות. אין לנו שום עניין לצנזר. אז השאלה אצלנו היא תמיד רק מה קודם, לא מה כן ומה לא, אלא האם נעשה את זה עכשיו או את זה. אז אנחנו שואפים לחסות הכל, ובאמת פרויקט בן יהודה הולך ויוצר כיסוי או תמונה שלמה והולכת, שלמה והולכת, לא שלמה, אבל יותר ויותר שלמה, של פני הספרות העברית. וזה מביא אותנו לנקודה מספר 3. הכיסוי אינו שלם, רחוק מלהיות שלם עדיין, והמשמעות היא שיש סכנה למי שלא יחשוב על זה טוב טוב, מי שיגיד, הנה ביאליק אחד העם, ברדיצ'בסקי, יש פה הכל, יכול לחשוב בטעות שכשהוא חיפש משהו במאגר של פרויקט בן יהודה, הרי הוא סרק את כל ספרות ההשכלה והתחייה וימי הביניים וכו', ולא היא, כמובן. יכול הוא לחשוב שאם בחיפוש שלו, הוא נניח על מאמרים שמזכירים את רבניצקי, הוא מצא 3 מאמרים, אז אלו 3 המאמרים שנכתבו על רבניצקי בתחום השנים הזה. ולא היא. אם כן, אני אומר, אנחנו שלא מרצוננו קוראים בור קטן לחוקרים ולמשתמשים בפרויקט אם הם לא זהירים מספיק. וזה משמעותי. ונקודה אחרונה על נושא הקנון היא שאנחנו מקבלים הרבה פניות מן הציבור שמחפשים אצלנו קנון ישראלי. כלומר, איפה עמיחי? איפה לאה גולדברג? מתי תעלו את נתן אלתרמן? שוב ושוב שואלים אותנו את השאלה הזאת, בין היתר זה מפני שכמוני בשנת 99 הם לא מבינים הרבה בזכויות יוצרים, ולא עולה על דעתם שאסור לנו להעלות את כתבי אלתרמן וכו'. אז אנחנו משיבים לפונים ומסבירים על חוק זכויות יוצרים וכו', אבל אני מסיק מזה לענייננו מסקנה אחרת. אנשים רואים את פרויקט בן יהודה, רואים את ביאליק ואחד העם וברדיצ'בסקי וגנסין, ואומרים, איפה אלתרמן? באופן טבעי הם מחפשים גם את הקנון הישראלי בפרויקט בן יהודה. מזה אני מסיק שהם רואים בפרויקט בן יהודה פרויקט קנוני, פרויקט שמייצג את הקנון, ולכן היעדרם של היוצרים הקנונים הישראליים חסר. אבל, וזה נחמד, כן, זה מחמיא שככה ברור לאנשים שאלתרמן צריך להיות בפרויקט, אבל שוב, אנחנו לא פרויקט של הקנון העברי. קנון הוא תמיד סלקטיבי, נכון? אנחנו לא סלקטיביים, אנחנו רוצים הכל. אני מאיר את תשומת לבכם לכך שהפרויקט מייצר מין תחושה של זה הקנון העברי, זה הבית של היוצרים הקנונים בעברית, אבל זה לא נכון. אנחנו הבית של כל היצירה העברית, כולל המשוררים מן השורה השנייה והשלישית, כולל אנשים שכתבו שירי חנופה לקיסר פרנץ יוזף ירום הודו, שאין בהם שום עניין היום פרט לעניין לשוני. גם זה שייך לפרויקט וגם זה יהיה בו. זאת אומרת, אין בהכללה בפרויקט או באי-הכללה בפרויקט שום שיפוט טעם, שום קביעה שזה כן וזה לא,
ואני חושב שרוב הציבור שלא זכה לשמוע אותי אומר שלא זו הכוונה, מניח שזו כן הכוונה. לאור זה, אנחנו מרגישים אחראים, אנחנו חושבים שיש לנו אחריות כבדה. אחריות, א', לייצר מהדורות טובות, כי משתמשים בהן יותר ויותר אנשים, וגם אחריות להסביר יותר טוב מה אנחנו עושים, מה שניסיתי לעשות בשקף הקודם במידת מה. להסביר מה המשמעות של זה שכתבי יעקב פיכמן אינם בפרויקט עדיין, ומה המשמעות שכתבי יוסף צבי רימון, למשל, עדיין אינם בפרויקט, למרות שזכויות היוצרים על כתביו כבר כן פגו. עוד לא הספקנו, עוד לא הגענו, פשוט. אני חושב שאנחנו צריכים איכשהו להסביר את זה יותר טוב לציבור. ומסקנה נוספת היא שבגלל שאנחנו משפיעים על המחקר האקדמי, בגלל שאנחנו תומנים את אותו פח לחוקרים אקדמיים, ודאי לחוקרים הצעירים, הפחות מנוסים, שרגילים לאינטרנט, שלא היו רגילים אף פעם לעבודה הקלאסית של חוקר הספרות העברית, אנחנו צריכים עוד ידידים מן האקדמיה. אנחנו צריכים אקדמאים שמבינים את הפרויקט, מבינים מה אנחנו עושים, ויוכלו גם לייעץ לנו איך לשרת יותר טוב את האינטרס הציבורי והאקדמי, איך לתעדף חומרים, מה לסרוק ולהכין קודם, באילו מהדורות כדאי להשתמש. אגב, עצם זה שאנחנו בוחרים להקליד מן המהדורה המאוחרת ולא המוקדמת של סיפור מסוים, גם זה, תחשבו, משפיע על, לא יודע, לפחות 80-90% מהמקרים שבהם יצטטו מן הטקסט הזה בעתיד, יצטטו את הטקסט שאנחנו נשים בפרויקט. ואולי הוא לא הטקסט הטוב, אולי דווקא כדאי ללכת למהדורה המוקדמת. לפעמים כן, לפעמים לא. לפעמים המהדורה המוקדמת הודפסה בווילנה בדפוס של גויים ומלאה שגיאות דפוס כי הסדר לא קרא עברית, והמהדורה החדשה הודפסה בישראל והיא מתוקנת ונקייה ומוגעת ועדיפה מכל בחינה, ולפעמים, תשאלו כל חוקר ספרות, אסור בתכלית האיסור להשתמש במהדורה שיצאה בהוצאת משרד החינוך בשנות ה-80, מפני שהיא פישטה את השפה ועשתה עריכות ושינתה וכו' וכו', והיה שם איזה עורך ברוטלי, וחייבים ללכת לפרסום המקורי בכתב העת, השילוח וכו'. אנחנו חובבים, אנחנו לא מוסמכים להחליט החלטות כאלה, ובכל זאת אנחנו מחליטים אותן, פשוט כי אנחנו עושים את העבודה, והאקדמיה לא עושה אותה. לא את העבודה הזו בכל אופן. לכן אני אומר, אנחנו צריכים שיתוף פעולה עם אקדמאים שיוכלו לעזור לנו להחליט את ההחלטות הללו יותר טוב. אמרתי שאין תחליף לזמינות דיגיטלית של קורפוס עברי. נתתי את הדוגמה של חיפושים כשהספר המודפס בידיך ועדיין אינך יכול להשיב על שאלות טכניות שתוכל להשיב עליהן אם היה לך הקורפוס הדיגיטלי הזה. לא רק חוקרים רוצים קורפוס דיגיטלי, אנחנו מקבלים גם יותר ויותר פניות מאנשים ששואלים איך אפשר לקבל את פרויקט בן יהודה באייפון או באנדרואיד או בהתקן דוז'ור. למרבה הצער, עד כמה שאני יודע, אין קורא דיגיטלי נוסח קינדל עברי טוב, אבל אני בטוח שזה ישתנה מתישהו, ויהיה לנו התקן נייד טוב. בכל אופן, בטלפונים, באנדרואיד ואייפון, כן אפשר לקרוא כבר עכשיו את הפרויקט לא רע, למיטב ידיעתי, תקנו אותי אם אני טועה, אבל יכול להיות הרבה הרבה יותר טוב, במיוחד חוויית הדפדוף והחיפוש והאיתור של התכנים, וגם היכולת למשוך את כל כתבי יוצר X או איזושהי אסופה של כתבים כדי לקרוא אחר כך אופליין, כן? כשאין לנו גישה לרשת. וגם על זה אנחנו עובדים עכשיו, ואנחנו מגייסים תרומות. כמו שאתם יודעים, הכל בהתנדבות, ואין לנו משרדים ואין לנו הוצאות על השרת שמתארח באדיבות אוניברסיטת חיפה. ההוצאות שלנו היום הן כמעט אך ורק למיזם פיתוח התוכנה, שיפור מערכת המתנדבים ותכונות נוספות כמו תמיכה בתקנים ניידים ועוד הרבה דברים שאנחנו רוצים לשפר באתר. בין היתר גם לתקן את החיפוש, מי שהעיר לי שהחיפוש לא עובד כמו שצריך, גם זה יתוקן. אם כן,
כמה מילים על העתיד. מי ששמע אותי מרצה לפני כמה שנים יודע שהבטחתי את זה מזמן, מראה מודרני ומשופר למאגר היצירה העברית. כבר הרבה שנים אני אומר שצריך, ושאני יודע שהאתר נראה תקוע בשנות ה-50 וכולי, אז סוף סוף זה הולך לקרות. התקדמנו משמעותית במיזם התוכנה בצורה שתאפשר סוף סוף לרדת מהטכנולוגיה שהייתה לנו, שהייתה מבוססת על הסבה טריוויאלית של מסמכי וורד, ועכשיו נוכל סוף סוף להגיש את זה בפורמט מודרני ונוח, שיאפשר למשל הגדלה והקטנה של הגופן, כדי שיהיה נוח לקרוא בכל גודל, ודפדוף למי שרוצה לקבל מנה קטנה מהטקסט כל פעם ולדפדף, במקום לקבל דפים מאוד ארוכים כשקוראים רומן שלם, ויצוא לתבניות התקנים ניידים וכו' וכו', וגם תכונות שהיום מצפים להם באתר כזה של תוכן, תכונות התאמה אישית, שתוכלו למשל כשאתם מעיינים בפרויקט לסמן לעצמכם יצירות שאהבתם, או יצירות שאתם רוצים לקרוא אחר כך, או יצירות שאתם ממליצים עליהן למתנדבים אחרים או לקוראים אחרים. כל העולם הזה שיש שם מכנים אותו Web 2.0, זה דבר שאנחנו רוצים להוסיף לפרויקט, להעשיר את החוויה גם של המתנדבים, גם של הקוראים. וידנו נטויה, ואנחנו רוצים גם לשתף אתכם, המתנדבים, לא רק בהקלדה וההגהה, אלא גם ביצירת קטלוג עשיר של הפרויקט. לא יודע אם שמתם לב, לפרויקט בן יהודה אין קטלוג. מה שיש לו זה רשימת יוצרים בדף הראשי, לוחצים על יוצר, מקבלים רשימת יצירות. זה לא קטלוג, זה תחליף קטלוג סביר, אבל זה לא קטלוג. אנחנו רוצים שיהיה קטלוג עשיר, כלומר קטלוג שתוכל למשל לגלות דרכו, שהמאמר של ביאליק, שירתנו הצעירה, שהוזכר כאן קודם, עוסק ביעקב פיכמן. זה לא ברור מאליו מן הכותרת, נכון? הוא עוסק בעוד משוררים, אבל גם ביעקב פיכמן. מפתוח, כן. אז בכל ספרייה, כמובן, יש מפתוח, מילות מפתח וכולי. מילות מפתח בספריות ארצנו, למיטב ידיעתי, מולבשות על פריט קטלוגי. פריט קטלוגי בספרייה הוא ספר ולא מאמר. מה? אלן קן זה רמבי, כן. יש אינדקס של מאמרים. אבל כשיש כרך שלא מאמר בודד, אלא כרך של מסות ספרותיות של ביאליק, אין דרך פשוטה להגיד איזו מסע עוסקת באיזה נושא במערכות הספרייה המקובלות, ויש לזה סיבות טובות, והספרייה עובדת עם ספרים פיזיים וכו' וכו'. אנחנו לא. אנחנו ספרייה דיגיטלית. אנחנו צריכים לעבוד בצורה שהכי הגיונית לטקסטים דיגיטליים. אין הצדקה בעיניי, ואני יכול לדבר על זה שעות, מי ששמע אותי כבר יודע, אין הצדקה בעיניי לדבר על יצירות בפרויקט בן יהודה במונחים של ספרים. כל יצירה לעצמה, כל יצירה עוסקת בנושא אחר, לפעמים. ויגיד מי שיגיד, רגע, אבל יש חיפוש, נכון, בימינו. הרי הרגע אמרת, זמינות דיגיטלית וכו', אני יכול לחפש את המילה יעקב פיכמן, ולמצוא את כל הטקסטים שעוסקים ביעקב פיכמן. האומנם? לא. אני אמצא את כל הטקסטים שמזכירים את יעקב פיכמן, ולו באזכור השולי ביותר. ואם בפרויקט בן יהודה יש, או יהיו יום אחד, 840 טקסטים שמזכירים את יעקב פיכמן, האם אני צריך לעבור על כל ה-840 האלה כדי לראות מה כתבו סופרי ארצנו על יעקב פיכמן? האם לא יעזור לי קטלוג שיגיד, כן, הוא מוזכר גם בכל היצירות האלה שאתה יכול למצוא באמצעות חיפוש טקסט חופשי, אבל הנה 10 מאמרים ולא 840 שעוסקים ביעקב פיכמן ולא רק מזכירים אותו. כן? זה ההבדל בין סתם חיפוש לבין מישהו אנושי, לא מחשב, שאמר, שהפעיל את האינטליגנציה ואמר, זה עוסק בזה. אנחנו רוצים לעשות את זה עבור כל היצירות. מה? זה בדיוק לא גוגל. גוגל רק יגיד לך אם המילה מופיעה איפשהו. הקטלוג שלנו יעשה משהו אחר. לא סטטיסטי, לא מבוסס על מכונה כמו גוגל, אלא מבוסס על מה שעורכים, ספרנים, מתנדבים, יעשו בפרויקט. יש לנו תוכניות גדולות בנושא, אנחנו נשתף אותן כשהן תבשלנה, אבל רציתי שתדעו שלשם אנחנו הולכים, אנחנו רוצים שהמתנדבים יוכלו לתרום גם בתחום הזה של עוצרות, כן, מלשון עוצר, של להגיד מה יש בפרויקט ואיך לגשת אליו יותר טוב. בנוסף, אנחנו רוצים להפעיל שורה של מיזמי לוואי
למיזם הראשי שלנו, של הקלדה והגהה של יצירות לפרויקט היצירה העברית. הקלדה של מילון אליעזר בן יהודה, שהזכרתי, סליחה? ביררתי את העניין ומותר לנו, אני אשמח לספר לך על זה אחר כך. הקלדת מילון אליעזר בן יהודה במלואו והנגשתו לציבור. כן. וגם הכנת אינדקסים לכתבי עת עבריים ישנים שאין להם ולא היו להם מעולם אינדקסים, עוד דבר שאפשר בעבודה מפרכת, אבל כשכולנו עושים אותה, כמו שאנחנו יודעים, אנחנו מגיעים לתוצאות יחסית מהר. אפשר לעשות אינדקס לכתב עת ישן עברי שלא היה לו אף פעם אינדקס. סליחה, אני חורג מהזמן. אני מתרגש פשוט מהרעיונות האלה, אני רוצה לראות אותם קורים. טוב, אז שתי מילים לסיום. מי שכבר שמע אותי מרצה יודע שאני מאוד אוהב את הציטוט הזה של ביאליק. ביאליק אמר, כל העבודה החשובה הזו, עבודת החינוך והספרות, הייתה תלויה בהתנדבותם של יחידים. תודה רבה.